אנחנו פה נמצאים היום בסעודת הודיה. מה זה הודיה? למה יש סעודה שהיא סעודת הודיה? להודות לקדוש ברוך הוא. מישהו אמר לי, למה עושים סעודת הודיה? אני אומר לו, עושים סעודת הודיה להודות להשם. אמר לי, כן, אבל לא קרה פה נס. אמרתי לו, מה אתה אומר? אמרתי לו, צדיק שלי, יש ספר נקרא הדור האחרון. אומר בעל המחבר, אומר, כל דבר שהקדוש ברוך הוא נותן לך, למרות שאתה רחוק ממנו, ונותן לך ושומר עליך ומגן עליך ומבריא אותך ומקים אותך בבוקר, למרות שאינך רחוק, ואתה פוגם, ואתה חוטא, ואתה בריא, זה נס. יש פה אנשים, לצערי, אני לא פה, לא בוחס שלום. יש אנשים, יוסי כפרה עליך, שהם חיים, שהכל מובן מאליו בחיים. שאם אני קם בבוקר, זה ברור. אתה יודע, אני מסתכל לפעמים על זוגות. אני אומר לך את האמת, כואב לי שמסתכל עליהם. למה? הם התחתנו לפני שבוע, היא כבר מחכה שלי להיות בהיריון. למה? כי לכל זוג שמתחתן, מה ברור לו? שאני אהיה בהיריון בעוד חודש. אני חודש הבא, כבר שבוע שלישי. מה, למה את כל כך בטוחה? הם מתחתנים, ועם ילדים. מי אמר שיהיו ילדים? את חייבת לראות שעכשיו אני בהיריון, זה נס. הבן שלך חזר מהבית ספר, אתה אפילו לא מתקשר, חזר, לא חזר, למה, איזה... הלך בטח שהוא יחזור. מי הבטיחה שהוא חזור מהבית ספר? היום אנשים יוצאים לעבודה, לא בטוח שהם חוזרים. ילדים יוצאים לבית ספר, במעבר חצייה לא חוזרים. היום בן אדם שקרה לו משהו טוב, שעבר עליו יום בלי בשורה רעה, זה אומר את הגמרא בסוטה. זה אומר הזוהר הקדוש. יום אחד שעבר לך בלי לשמוע על צרה, זה יום של נס. צריך לעשות סעודת הודיה על זה. אני אומר לכם, אני יושב עם אנשים יום יום, יושב, שומע אותם, מקשיב להם בכל אתר ואתר, בכל מקום ומקום. אני שומע לפעמים אנשים, אני אומר, שמע, אתה כפוי טובה אחי היקר, אני אוהב אותך, אתה כפוי טובה. למה אני כפוי טובה? רבנו, אני לא כפוי טובה, זה לא נכון מה שאתה אומר. אני אומר לו, צדיק שלי, אתה כפוי טובה. אומר לי, אבל הרב, אני לא... אמרתי, אתה תראה איך אתה מסתכל על החיים, מגיע לי, הכל מגיע לי, הכל ככה, זה לא צריך להיות. אתה ער למה שקורה בחוץ היום? היום אנשים יוצאים לעבודה, עולים על מנוף, יורדים מרוסקים, נופלים. יוצאים לעבודה, תאונות דרכים היום, היום הטרור הכי, זה תאונות דרכים. אנשים לא יודעים, חוזרים, לא חוזרים הביתה, ואם חוזרים בלי רגליים אולי, דרך לוינשטיין. אתה פעם בדרך אמרת לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה שחזרתי מהעבודה היום. אומרת הגמרא, כל הרואה את חייו כמובן מאליו, אין חייו, הוא לא חי. אבל כל מי שרואה את החיים בגדר ניסים, חייו חיים. היום בן אדם נשאר לו שקל עודף סוף החודש אחרי המשכורת שלו ושל אשתו, זה נס. זה לא מובן מאליו. איך אמר לי מישהו? אנשים אומרים לי, יש לי בית, זה נס. ומישהו, איך הוא אמר? או איך הוא אמר לו? יש לי לשלם שכירות, זה נס, צדיק. יש כאלה, אין להם לשלם שכירות. מישהו קם פעם בבוקר, יוסף, ואמר לקדוש ברוך הוא, אבא, וואי, אני רואה, זה נס. כולם בבוקר מתעוררים, מובן מאליו שהוא מתעורר רואה. לא, זה לא מובן מאליו. אנחנו מעריכים את הבריאות שיש לנו? אנחנו מעריכים את החיים שיש לנו? אנחנו מעריכים את זה? אנחנו מעריכים את הטוב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו?